שהנשימה זה החיים שלנו, זה החיים שלנו, זה כל דבר שאנחנו נלמד לעשות עם נשימה, זה פתאום יהיה אחרת. עם הנשימה אתה יכול פתאום לחוות את הדברים בצורה חדשה, להכניס קצת יותר חיות, והעיקר זה באמת שאנחנו נקשיב כל אחד ואחד למדריך הפנימי, שאת מה אומרת, אני אקרא לזה. הנשמה שלנו, לתת לנשמה שלנו להוביל וללכת איתה, כי לפעמים אנחנו תקועים בתוך תבניות של נשימה, בתוך תבניות של מחשבה, בתוך תבניות של רגש. מה שאנחנו עושים פה זה איך ללמוד את התבניות האלה כדי שנוכל לשחרר אותם ולהתוודע לתבניות יותר עמוקות ויותר פנימיות. זה תהליך אינסופי של לאט לאט לשחרר ולהיכנס לשחרר. אנחנו צריכים בעיקר להיות קשובים לעצמנו, וגם בעבודה שאנחנו נעשה פה בשיביתי, אנחנו צריכים לנסות את הדברים בקצב שלנו, באהבה שלנו, בשמחה שלנו, והעבודה היא צריכה להיות בתענוג, כן? אנחנו לא, זה לא כמו מה שאומרים הרבה פעמים, no pain, no gain. כאילו, אם לא, אתה לא, זה לא כואב לך, אתה לא מצליח. לא, אנחנו צריכים פה ללכת להפך בשמחה ובאהבה.